היי, שמי אהרון מאיר, והסרטון הזה הוא על רק ביס קטן. זה רק היה ביס קטן שלקחתי מעוגת תרג מלאת הסוכר, ורק ביס קטן מעוגת הקרם שנית היום, ואז גיליתי בעצם מה זה עושה לי בגוף. זה גורם לי לעייפות. סוכר כזה במכר שאני רוצה עוד חתיכה ועוד חתיכה, זה בואי, יותר גרוע מהירואין הדבר הזה, זה מטורף. ואחרי שאני חוויתי קצת להיות נקי בגוף, מאכילה של דברים, אך ורק דברים בריאים, בלי לפתוח שום קופסה, בלי לקחת שום דבר תעשייתי, אני חושב שתיהרתי את הגוף, ועכשיו אני יכול להרגיש ממש מה קורה, כשלוקחים ביס מהדבר הטעים, מטרוף, אני מת על פרג, אבל זה ממכר, וזה מוריד את האנרגיה ברמות, אתם לא מבינים, אז אני יצאתי עכשיו לפארק, כדי להתאם באנרגיה, ולחזור חזרה לעצמי, ולדעת שאני לא צריך את הדברים האלה, כי גם אפילו ביס קטן, למרות שזה טעים נורא, מה שזה עושה לגוף זה מטורף וזה ממכר, ואחרי זה נורא קשה לצאת מזה שוב פעם, יותר גרוע מניקוטין. אז זה הסרטון על ביס קטן ועל אימון, וכדי לצאת מזה, אני עושה תרגילים של אנרגיה, תרגילים של צ'יגונג, כדי להתמלא באנרגיה, ויש לי גם מועדון למי שמעוניין, מועדון צ'יגונג לנאירון. אז חפשו אותי בדרך אתר, ביי.